מזמור ס"ו, למנצח שיר מזמור. הריעו לאלוהים כל הארץ, זמרו כבוד שמו, שימו כבוד תהילתו. אמרו לאלוהים, מה נורא מעשיך, ברוב עוזך יכחשו לך אויביך. כל הארץ ישתחוו לך ויזמרו לך, יזמרו שמך סלע. לכו וראו מפעלות אלוהים, נורא עלילה על בני אדם, הפך ים ליבשה, בנהר יעברו ורגל, שם נשמחה בו. מושל בגבורתו עולם, עיניו בגויים תצפנה, הסוררים אל ירומו למו סלע. ברכו עמים אלוהינו, והשמיעו כל תהילתו, השם נפשנו בחיים, ולא נתן למות רגלינו. כי וחמתנו אלוהים, צרפתנו כצרוף כסף, הוותנו במצודה, שמת מועקה ומותננו, הרכבת אנוש לראשנו, באנו באש ובמים, ותוציאנו לרוויה. אבוא ותיכה ועולות, אשלם נך נדרי, אשר פצו שפתי, ודיבר פי בצר לי. עולות מחים אעלה לך, עם קטורת אלים, אעשה בקר עם עתודים סלע. לכו שמעו ואספרה כל יראי אלוהים אשר עשה לנפשי. אליו פי קראתי ורומם תחת לשוני. אבן אם ראיתי ולבי לא ישמע אדוני. אכן שמע אלוהים, הקשיב בכל תפילתי. ברוך אלוהים אשר לא הסיר תפילתי וחסדו מאיתי.